אנשים עושים חשבון, חם לי, קר לי, אני עייף, אני רעב. הלו, הגיע הזמן, לך תתפלל, הגיע הזמן, לך תלמד, הגיע הזמן, לך לבית הכנסת, לך למה שצריך. למה אתה חולם? יש לך שיעור תורה קבוע, לך לשיעור, למה אתה מבטל אותו? למה כל שטות אנחנו מתפזרים? היום אני לא אלך, לא נורא, יום אחד, מה זה לא נורא? אתה ראית אחד שיש לו עסקים של מיליונים? אתה יודע מה? הוא כל יום עושה עסקאות של מיליונים. עסקה אחת של 3 מיליון. כל יום יש כזה, לא נורא. יש דבר כזה? הוא לא אוכל, הוא לא שותה, הוא לא יושן, הוא לא רואה בעיניים, הוא כל היום רואה רק מספרים. העיניים שלו מתגלגלות מאחורים שלהם. מה? הוא כל היום עסוק. איפה אני עושה עוד כמה לירות? בעיניי, זה נראה כאילו עד אין לך מה לאכול. יש לך מיליונים בבנק. תגידו לי, ביל גייטס עדיין עושה עסקאות? או שמה אמר, מספיק, ברוך השם, אני שבע. לא, אין אחד כזה, אין אחד. שמעתי שמסכן ביל גייטס צריך להתפלל עליו, ומש אחד שכבר עקף אותו, יש איזה מיליונר אחד עכשיו, עקף אותו, ועכשיו ביל גייטס מסכן הוא מקום שני, השם ירחם עליו. תזכיר אותו בתפילה בשבת, מצב לא פשוט, שהשם יעזור לו, שמעו, מסכן. לא יודע אם הוא יכול לגמור את החודש, לא יודע. יש כאלה נותנים צ'ק לבנק, הצ'ק חוזר. ביל גייטס נותן צ'ק, הבנק חוזר. אתה הבנת? הבנק אומר, מחילה אין לנו, תבוא שבוע הבא. אתם מבינים על מה אני מדבר? הוא מוותר על עסקה אחת? רבותיי, העשירים האלה לא אוכלים. הם אוכלים שהאוכל קר במקרה הטוב, והם שוכחים לאכול. אבל שאומרים, איך הרב עובדיה שכח לאכול? בדולרים אתה מבין את זה? תבוא אנשים, מה עם האוכל שלך? עכשיו יש לי פה עסקה, מיליון דולר, זוז. פתאום את זה אתה מבין, אה? הרב עובדיה הבין שקיים חיינו זה לא בבנק.